איזה יופי. נוסיף מחיאות כפיים.
Nie żury za chłopcy. Oj, що jest nami będzie. My pojedziemy do Karciągi. Tam i wodka będzie. Nie żury za chłopcy. Что и с нами будет. Мы поедем до Карачонки. Там и водка будет. Ай-я-я, моя мама,
music was came from Poland, and then the religious people. תודה רבה רבה ללהקת הקלייזמרים על הצלילים המדהימים האלה. וצריך גם להגיד, כאילו הספקנו לחזם הצבאי הראשי שהיה רומסון על השירה מאוד מאוד מרגשת. בהחלט, ועכשיו הגיע הזמן להמשיך את המסע המוזיקלי של הערב עם שילובים ועוצמות בלתי נשכחות. אז חשבנו ככה, מה ירים אתכם? מה יגרום לכם ככה ליהנות, לקפוץ, לרקוד? אנחנו הולכים למלא את הבמה באנרגיות מטורפות. מבטיחה, לגמרי מבטיחה, חותמת על זה. בואו תקבלו במחיאות כפיים סוערות את להקת טעם, בבקשה.
Thank
תודה רבה. אנחנו צריכים לצאת, רק לפנות לנו את השביל.